כמה צביעות, כמה שקר, כמה גזענות על חשבון הדם של האזרחים שלנו. כמה? חבר הכנסת קרעי, תודה. כמה? בבקשה. אתה תסתום את הפה, אתה. חבר הכנסת. תסתום את הפה, אתה. חבר הכנסת, בבקשה. תסתום את הפה. אחד מלוכלך כמוך. חבר הכנסת. אחד מלוכלך כמוך, תסתום. חבר הכנסת קרעי, בבקשה. אני קורא לך לצאת פעם ראשונה. בבקשה. ופאא עברי. ופאא עברי נרצחה ואתה מדבר על טרור. תשתוק אתה. תשתוק. תשתוק. השנה הזו 94 מהשכנים שלי, מהאחים שלי, נהרגו השנה הזו.